טוב, הסיפור הבא שלנו הסתכם בידיעה קצרה ביממה האחרונה, לפיה אמו של רוצח החייל בערד נעצרה וגורשה לשטחים. החייל הוא לוחם הנחל, סמל רון קוקייה, השם יקום דמו, שנרצח בפיגוע בערד לפני 3 חודשים, ובועז קוקייה הוא אבא של רון. בועז, שלום לך, לילה טוב. הסיפור הזה של משפחתו של רוצח בנך חושף בפנינו כמובן גם את כל סוגיית השבחים. קודם כל אנחנו מדברים על בדואי, אזרח ישראלי, בעל תעודת זהות כחולה. אמא שלו היא פלסטינית שהיא שואה בלתי חוקית במשך 30 שנה. זו המציאות שמתבררת שבתקופה של שנות ה-90, של איחוד משפחות, ליברלית מדי, יש מצב של אלפי נשים פלסטיניות יושבים כנשים לפעמים שניות ושלישיות אצל הבדואים. והקשר הזה הוא זרע פורענות גדול מאוד, משום שאותה אימא יכול להיות שיש לה בני דודים בחמאס, בחברון או בארגוני טרור אחרים, והקשר הזה הוא מדהיג מאוד ומסוכן מאוד. עכשיו, אתה אומר יכול להיות, אבל אנחנו ראינו לא פעם שהדבר הזה הוא קורה, כלומר, הקשר המשפחתי הזה הוא בעצם הבסיס לא פעם לאותם פיגועים. נכון, אין קשר ישיר במקרה של הרצח של הבן שלי, שני, הבן של האמא הפלסטינאית ובן מהאמא השנייה, מאותו אבא, הם לא קיבלו איזו הכוונה כלשהי. זה מהחקירות, מה שקיבלנו דיווח בשבק. אבל הרקע הזה הוא רקע שמלווה, וזה זרע פורענות. זה קל מאוד לילד של אמא פלסטינאית להזדהות עם מה שקורה עם הפלסטינאים, ולהיות נגד למדינה, לא חבט המדינה שהוא חי בה. עד כדי כך אפילו שהרוצח למד באשקלון הנדסה רפואית, עבד בסורוקה, וקם ורצח חייל ישראלי, ולכן זה חמור יותר מאשר פלסטיני שרוצח חייל. זה יש אזרח ישראלי שרצח חייל ישראלי. ואתה מלווה כמובן, בועז, את הסיפור הזה בחודשים האחרונים. למעשה המשפט עדיין לא התחיל, נכון? המשפט עדיין לא התחיל, משום שיש כל מיני פרוצדורות שהן לוקחות זמן. אני מקווה שהוא יתחיל במהלך מרץ, ומיד אחרי החגים ייכנס לשלב ההוכחות. זה תהליכים שיכולים לקחת שנה, שנה וחצי. אנחנו עכשיו שומעים על פסקי דין של אירועי טרור מלפני כמה וכמה חודשים רבים. אנחנו עוקבים אחרי המשפט עם הפרקליטות, דרום, יש לנו גם סיוע משפטי, ואנחנו, אבל בנוסף לכך והעובדה פועלים... והעובדה שהמחבל הוא אזרח ישראלי בעל תעודת זהות כחולה, בעצם מה הופכת את זה להיות יותר מורכב בעצם? יותר מורכב. הכלים למשל לחקור ולמנוע פיגועי טרור, למשל מאזרח ישראלי, ערבי ישראלי, שהוא בפייסבוק עוסק בהסתה, קשה יותר לעלות עליו מאשר פלסטינאי. צריך להוציא צווים ויש כל מיני בירוקרטיות. ולכן הדברים האלה מאוד מדהיגים. מלבד המשפט, אנחנו כמובן פועלים באמצעים משפטיים להניש את האימא ולהניש את האבא, שאפשר למצב הזה לקרות 20-30 שנה, גם ריבוי נשים, גם הסתרת שבחית, עודה אבו ג'ודה, אבא, אנחנו רוצים לטפל בו מבחינה משפטית בכל החומרה, וגם ליצור דעת קהל אצל הבדואים והיהודים בנגב ובאזור ערד בייחוד, להחרים ולהתרחק מהמשפחה הזו. כלומר, אתה אומר, צריכה להיות גם אנישה חברתית, לפחות בשלב הראשון של המשפחה, שממנה יצא המחבל שרצח את הבן שלך. נכון, והדברים האלה יתבררו כמובן בחודשים הקרובים, יקבלו אישור סופי בהאשמה נקווה חדה וברורה. חבל שאין עונש מוות בישראל, ומן הראוי שיהיה עונש מוות, משום שיש מקרים שזה דרוש וזה רק ירתיע. למרות עמדות של גורמים ממשלתיים, כולל שבק, שטוענים שזה יכול להיות יותר גרוע, יכול להיות שבטווח הקצר תהיה יותר בעיה, בטווח הארוך זה ייתן תועלת ויגן על, יצמצם את הסיכוי לחטיפות או לרציחות כן. נוספות בעתיד. בועז קוקייה, אביו של סמל רון קוקייה, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו הלילה, תודה רבה. תודה רבה.